שלום וברוכים הבאים לבשירות פוד מלכותו, פודקאסט הפרמייר ליג והגביע והארי פוטר של ישראל. אנחנו כאן עם עוד פרק שבא לסכם את כל מה שקורה בליגה ובמדינה הכי טובה בעולם. אני בן פורגס, שרון דבידוביץ', מה העניינים? מה קורה? הוגוורף. נכון, הוגוורף. נכון. איך קוראים זה? הוגוורף? איך קוראים? הוגוורף, לא? בדקנו, כיפסנו. כן. באמת, אתה צדקת, אין טירות. אין טירות, אין טירות. ניסינו. רק בקרמל יש טירה. רק בקרמל יש טירה. מה העניינים, אסף כהן? שלום, אהלן, אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, תראה, אני רוצה להגיד ששלומי טוב, המצב טוב, אבל לא היה המצב בעייתי, כי אנחנו שמענו ביום שישי חדשות קשות, ביום אחד ואנחנו מיד נצלול פנימה לתוך הרגעים האלו. בלי להתחיל בדיחות. Without further ado. לא היה כלום בליגה ההולנדית ששווה, אני בכלל, אחרי ששרי עבר לשם ונתן גול במשחק הפתיחה שלו, אני לא חושב שאנחנו צריכים להתייחס יותר לליגה הזאת. כואב לי הלב ואפילו לדבר עליה. הוא עשה שם ספרינט בגול, 5 שנים במכבי חיפה, הוא לא עשה ספרינט אחד, גם לא באימונים. זהו, כי עוד ברח מחיפה. אני אעזור לך, אני אתן את ההקדמה. עשינו פרק, התלבטנו לעשות, לא לעשות, בכל זאת גביע, כמה משחקים יכול להיות מעניינים וזה, והגענו לפרק שאתה יודע מה, אפשר לעשות בו גם שעתיים. נעשה 45 דקות, אבל אפשר לעשות בו גם שעתיים. באמת, יש פה שני נושאים שמהטובים והחשובים ביותר בתולדות הפוד. אז בוא נתחיל עם הראשון בהם. אני רוצה להתחיל, אתה מפסיק להפריע לי ולעצור, המאזינים רוצים לשמוע. יום שישי, קרה דבר בכדורגל האנגלי, שליברפול מוציאה הודעה עם רעיון שבו יורגן קלופ מודיע שהוא עוזב את ליברפול בסיום העונה. להזכירכם, יורגן קלופ העריך את החוזה שלו באפריל 2022 לשנתיים נוספות מעבר לחוזה שהיה אמור להסתיים ב-2024, כלומר החוזה שלו היה אמור להסתיים עכשיו, הוא העריך אותו והיה אמור להסתיים ב-2026. בהודעה שהוא הוציא הוא אומר שהוא אוהב את העיר ואוהב את המועדון ואוהב את האוהדים, אבל הוא סובל מעייפות, שקשה לו לעשות את הדבר הזה של לאמן את ליברפול, עונה אחר, הדבר הזה שנקרא המקצוע שלו, שוב ושוב ושוב, שהמחשבה הזו נקרא לו בראש כבר לא מעט פעמים, ובגלל שהוא כל כך מעריך את המועדון ואת האוהדים, הוא היה חייב להם את האמת, ומבחינתו זה האמת. חשוב היה לו לא לעזוב אחרי העונה הקודמת הפחות מוצלחת, אלא אחרי שהוא מרגיש שהוא הצליח לעזור, לייצב את המועדון את ליברפול ולחזור למסלול הנכון, שנזכיר, אנחנו כרגע באמצע העונה וליברפול במקום הראשון בטבלה. והוא היה כמובן מעדיף לשמור את זה בסוד עד סיום העונה ופשוט להיפרד וללכת כזה טד לסו סטייל, אבל זה לא אפשרי בכדורגל של היום. גם טד לסו לא ראיתי. נשלים, תעשה יחד עם הארי פוטר. גם כי אי אפשר לשמור את זה בסוד בעולם של היום, וגם כי זה לא הוגן למועדון ולצוות האנשים שעוטף אותו. אז יורגן קלופ נשאר לנו בעצם עוד 4 חודשים של הנאה, יחד עם אחד המאמנים היותר מעניינים, ומי שבעצם ליווה אותנו לאורך הפודקאט הזה מרגע הקמתו, ואנחנו נדבר על, על הגדולה של קלופ, אבל אני רוצה קודם כל, אתה יודע, אסף, איפה היית? איפה זה תפס אותך? איפה זה תפס אותך? יפה, באירוע ברית מילה באולמי בפתח תקווה, באולמי בפתח תקווה, מסוג הדברים האלה שאתה מבין שקרה משהו כשאתה רגע לא בטלפון, ואז אתה מסתכל על הטלפון ואתה רואה פתאום המון המון הודעות בוואטסאפ, אתה אומר אוקיי, אוי ואבוי מה קרה, בטח עכשיו בתקופה של אוי ואבוי מה קרה, והכל סביב המילה קלופ ולמה ומה וזה וזה, ואז אתה בודק, מדהים. מדהים, זה באמת מסוג ההודעות שלהם לא ציפית. כלומר, אנחנו כל שבוע בודקים לקראת הפרק בסק רייס מי המועמד הבא לפיטורים, ואתה מסתכל על ה3-4 הראשונים ומה קורה שם. עכשיו, למטה, בטבלה הזאת, יש את קלופ, את פפ, כאלה שדזרבי, שאתה יודע שהסיכוי שהם ילכו, עכשיו פה כמובן הוא לא פוטר, אז זה לא, לא בדיוק תקף, וגם זה רק בסוף העונה, אבל זה מסוג השמות שאתה בכלל לא חושב עליהם. כלומר, גם זה, כל העניין הזה של ליברפול נמצאת עכשיו בבנייה, עם הקישור הזה החדש, עם הסגנון משחק קצת אחר, זה לא אמור היה לקרות. אתה אומר באמת, אגב, את הדבר הזה של האוי ובוי מה קרה, אז בטלוויזיה האורגוואית, אגב, באמת מה קרה, כי השדר, הכתב האורגוואי התבלבל בין המקרה של קלופ למקרה של סבן גורן אריקסון, והוא הודיע שקלופ עוזב את ליברפול בסוף העונה, כי התגלה לו סרטן ונשאר לו שנה לחיות. אוי ובוי. אז זה הסיפור ששם קרה בטלוויזיה באורגוואי, הוא כמובן היה צריך להתנצל. קרה את זה בגוגל טרנסליט? הם נוהגים להתבלבל שם, כי אתה יודע, בליגה באורגוואי יש קבוצה שקוראים לה ליברפול. אז אולי הם התבלבלו. אולי הוא הולך לשם.
שרון, אז איפה זה תפס אותך? וגם אנחנו כאן בפודקאסט הזה, אחד מהנושאים המוטיבים המרכזיים שלנו זה חקר האמת, אז אני רוצה שאתה תפתח רגע בחקר האמת, המשפט של קלופ, האם אתה מרגיש שזה הסיפור מאחורי זה, היפות שלו לקלופ. אמרת מקודם, כאילו נמאס לו, אין לו כוח לעבודה שלו. אבל זה לא בדיוק, זאת אומרת, העבודה שלו היא לא כמו של מישהו אחר. אני לא מדבר כמו של, יש עבודות יותר קשות, יש עבודות פחות קלות, אבל עבודה כמו שלו אין לאף אדם בעולם, ואין לאף מאמן בעולם כמעט. למה? כי להיות מנג'ר ליברפול, זה לא מנג'ר של קבוצה רגילה, בטח בקבוצה הזו. להיות מנג'ר של ליברפול, בטח בעידן הזה, זה ברגע שאתה יוצא מפתח הבית שלך, אתה מנג'ר ליברפול. אתה כבר, אתה לא אדם רגיל, זה קבוצה, קודם כל, שהיא כל כך בתוך הקהילה, שהיא הקהילה, אז ברגע שאתה יוצא מהבית, אתה לובש על עצמך תפקיד. וגם כשאתה נכנס הביתה, אני בטוח שזה 24 שעות של מחשבות. ולא שאני מתחיל להשוות, כי פרגוסון באמת, זה מיזן אדיר שהצליח 26 שנה, אבל אני חושב שבעולם של היום אי אפשר להגיע ל-26 שנה, כי יש פה הרבה יותר מחויבות. מחויבות במובן הזה של אתה מתחייב גם לשחקנים, גם לפן המקצועי, גם לתקשורת, גם פתאום לרשתות החברתיות. אני פתאום מסתכל על זה, רגע, הוא רושם לו ביומן, היום אתה צריך להתראיין לפה, היום אתה צריך ללכת לאירוע הזה בבית חולים, היום אתה צריך להיות עם השחקנים ככה, יש כאילו גם אירועים לרשתות החברתיות, יש דברים שאתה מחויב אליהם, יש את הקבוצה, באמת, מאמן כדורגל זה 24 שעות של מחשבות. כשאתה מאמן כדורגל כמעט הכי מוכר בעולם, אז אתה כל דבר קטן חושב עליו. תוסיפו לזה את מד האמוציות הגבוה של יורגן קלופ הבן אדם, ועוד מה שהפך להיות, הרי אנחנו דיברנו עליו כמה פעמים בשנה האחרונה, די, מה זה העצבים האלה, והוא מתחיל להצבן, וכאילו, הוא יותר מדי בכיין, והוא יותר... אז אתה מבין שזה בא מאיפשהו. גם כשאמרנו את זה. אמרנו שכאילו, הוא יכול להיות שזה בא מאיפשהו, אנחנו לא יודעים מה ביום-יום. כנראה שזה ישב עליו. שנה, שנתיים, על פי הדיווחים שראיתי לאחרונה, הוא כאילו רצה כבר אולי אמצע שנה שעברה לעזוב. זה יושב, זה קושי, זה מכביד. יצא לי לדבר, לא משנה, השבוע עם מישהו שיש לו ג'וב מאוד מאוד נחשק. לא משנה במה. ואתה יודע, הרבה, וכולם מסתכלים עליו, וכולם מדברים עליו, וכולם רוצים איתו. וראית בן אדם שהוא מבואס. הוא מבואס, כי כאילו, כל פעם, או שמקבל ביקורות, או שזה, או שמדברים עליו כל הזמן. זה איזושהי מעמסה מאוד כבדה לשאת עליך, מעבר ללנצח את זו או זו. לכן אני חושב שהזמנים השתנו, והרבה יותר קשה היום, אי אפשר כמעט להחזיק מעמד 20 שנה, בקבוצה בסדר גודל של ליברפול, מבחינה הנפשית, זה, אני באמת אסתכל על זה כל שנה, וגם, סליחה שאני מעריך, אבל, כמה הוא התעצבן על, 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 על משחקים של 12:30 בצהריים? אוקיי? הוא לוקח את זה ללב באמת כנראה. אני באמת מרגיש ששנה אחת בליברפול זה פחות שנה אחת בחיים. אני חושב גם שקלופ באמת מאמנים ברמה הזו, ברמה הכי גבוהה שיש, הם באמת מתעסקים בזה כל הזמן. כלומר, אני לא מדבר רק על זה שכשכולם בפגרה, אז הוא כבר צריך לדאוג לרכש לעונה הבאה, וזה מחשבות נונסטופ מעבר למה שאתה אומר, שזה הכל נכון, כל הקטע הזה עם רשתות חברתיות ולטלוויזיה, ופה מביאים את הילד ההוא מאירלנד, אז צריך לעשות איתו, וזה יום שלם. גם עוד משהו, ואני אקח, הרי עוד פעם, אני פשוט משווה את זה לפרגוסון במובן הזה, בעידן של פרגוסון, היית פחות צריך לחשוב מה כל אחד אוכל באותו יום, ומה כל אחד מרגיש באותו יום. פה, בטח בדמות שהוא בנה לעצמו, מאוד הבאית, קלופ, כמו פרגוסון, אבל פה אתה פתאום, רגע, הוא נראה לי לא טוב, בוא, כנס אליי לשיחה. זאת אומרת, היום אנחנו בעידן, שאנחנו לא צריכים הוא, הרבה יותר לא לשים הוא, את תשומת לב. לא הוא ורג'ל ון דייק, הוא מהנוער שבדיוק עומד לעלות לבוגרים. קונור ברדלי. כן, האוקונל, כל מיני כאלה, אתה צריך לדאוג לזה, וזה מה שאנחנו רואים, זה מחלק את התה. שקמה ביום אחד לא טוב, ויורגן קלופ הוא כל כך משמעותי וכל כך דומיננטי, שזה הכל עובר דרכו, וההתעסקות הנונסטופ הזו בכדורגל, בלחשוב את מי להביא, איך לדאוג שהוא יהיה בסדר, זה דורש ממך הקרבה מוחלטת, שארסן ונגר דיבר עליה, כשהוא סיים. אתה יודע שהוא התגרש, ולא, מבחינה משפחתית הוא איבד כמעט את כל מה שהיה, כי הוא באמת נתן הכל, שהפך אותו לאחד מאנשי המקצוע הגדולים בעולם, ויכול להיות שקלופ אומר, סטופ, רגע, אני נותן הכל, אני מוכן לתת הכל, לא הכל, כלומר, כמעט הכל. יש מקום שבו אתה אומר,
תשע שנים וחצי, זהו, אני מאבד אולי במקומות אחרים. אשתי, שהוא תמיד מדבר עליה, מזכיר אותה, המשפחה. הוא התייחס אליה גם בהחלטה הזאת, ואמר נכון. שהיא לא הייתה חלק מקבלת ההחלטה, אלא שהוא העביר לה את ההחלטה מאשר שהיא ביקשה כן, את זה או כל דבר. כן, כן אבל מגן, אתה חי את היום כן, יום, כן. זה... אז מאוד יכול להיות שהדברים האלה משפיעים, ואז מי שכאילו המשפחה השנייה שלו, כי הוא הרי סוג של דמות אב לכל כל מי שקשור איכשהו למועדון הזה, בדיוק הקהילה הזו של ליברפול, מרגיש רגע, למה המשפחה שלך יותר חשובה מהמשפחה שלנו? כן, התשובה היא כן. הרי, אבל אני רוצה לחזור אז בעצם, אז מבחינתך, לא שאני אומר שיש פה אמת או שקר, וזה גם לגיטימי לגמרי זה, אבל כל הדברים שאמרנו, מעבר לזה שהעונה שעברה עונה חלשה, והוא גם אמר שהעונה החלשה הזאת היא מאוד מאוד השפיעה עליו גם כן מבחינה מנטלית, לא מסביר כאילו את הערכת חוזה הזאת והרצון כאילו כן להמשיך. האם יש פה משהו לדעתך גם מעבר של הוא מסתכל על אנחנו רואים איך היה צריך לבנות את ליברפול מחדש ויש כל מיני רצונות וכל מיני דברים ושלא מצליחים להביא את הדברים שהוא רוצה או שהקו של המועדון לא הולך עדיין יד ביד מספיק כמו שיורגן קלופ היה מצפה, שגם כן היה יכול לשלב את ההחלטה הזאת, שהוא מסתכל על התוכניות לשנה הבאה, חודש ינואר, רואה, לא עובד, לא הולך, אוקיי, מקבל את ההחלטה. זאת אומרת, בגלל שהם לא יכולים להביא את אמבפה, אז הוא עוזב? נגיד למשל? למה לא יכולים להביא את אמבפה? כי הוא כבר סגור בניוקאסל כבר שנתיים. לא, כי כסף, כאילו בגלל זה... לא כסף, אלא חזון. דווקא נראה שהוא מממש את החזון שלו כרגע, גם יאמר לזכותו, שוב, על פי הדיווחים, שאולי רוצה לעזוב באמצע שנה שעברה, אבל הנה הוא עוזב אחרי שהוא כן בנה משהו. זאת אומרת, במובנים מסוימים, הוא משאיר לבא אחריו, עונה הבאה, קבוצה הרבה יותר חזקה ובריאה, למשל ממה שפרגסון השאיר ב-2013. לא שפרגסון השאיר מועדון חולה, ממש לא, אבל כולם זוכרים, זה היה סגל יחסית מאוד בינוני, שנשען הרבה על ון פרסי ורוני שם, ואז אחרי זה היה קשה גם לבנות מחדש. עוד יותר גרוע, הסגל בינוני שזכה באליפות. לא, לא, זה הייתה אחת האליפות הכי גדולות של פרגסון, אגב, האליפות האחרונה ב-2013. פה נשאר משהו הרבה יותר חזק, כן, אבל עוד שאלות, אחר כך שנשאל סלח ודברים כאלה, יורגן, כן, בבקשה. לא, זה, אני, כישרון פה מעלה נקודה שחשוב לי לדבר עליה, שגם רוצה שנדבר עליה, ואתה כבר מעלה אותה. יכול להיות שחלק מהעזיבה עכשיו, לא הסיבה העיקרית, אבל מההחלטה שכן להגיע לזה, זה בדיוק המחשבה הזו. עכשיו הוא משאיר אחריו כן משהו כבר מוכן. ושוב, אתה יודע, אתה מסתכל על דוגמאות מהעבר. פרגוסון זה כמובן הדוגמה הבולטת, ששם הייתה תחושה שכבר יש מחליף. מויס היה שם, זה המחליף, כבר יש פה מישהו, אבל זה לא רק הוא, זה, אני מסתכל רק כדורגל אנגלי, חוזר יותר אחורה זה בריין קלאף, גם ונגר, שזה הרגיש שבשנים האחרונות שלה, תראה, כשמישהו כל כך מצליח, אתה כבר לא יכול להזיז אותו. בשלב מגיע המקום שאתה כבר לא יכול להזיז אותו, ובדרך כלל מה שקורה, זה שהם ממשיכים מכוח האנרציה שלהם כבר שם, ופעם הוא הביא תארים, ואתה מדשדש הלאה. וזה נגמר. ואז, גם, אבל בזמן הדשדוש, הרי ונגר היה את השנים המופלאות והמושלמות של 98 עד 2004, והמשך היה במין כדורגל יפה, של אבל... דומיננטיות ושליטה בכדור ומסירות מימין לשמאל וקדימה אחורה, אבל אנחנו אף פעם לא עוברים על חוקים, לא פוגעים מבחינה כלכלית במועדון ושומרים על זה שאנחנו לא מבזבזים יותר מדי כסף, אבל חוץ מגבי פה ושם זה לא הוביל לשום מקום, זה צד אחד. בריין קלאף למשל, שהסי היה מוקדם מאוד, אני מדבר על התקופה בפורס כמובן, אליפות, שתי אליפויות אירופה, ואז גם ליברפול השתלטה על הליגה, פורסט, מה שקרה שם זה קצת לפני תקופת רוב מי שמאזין וצופה, אבל... לפני שהכדורגל האנגלי הוקם. בדיוק. אז זה בעיקר היה, בריין קלאף הלך למקום של בוא ניתן למלא שחקנים צעירים לשחק, וקבוצות של 6-7 שחקנים צעירים, מה שלא היה כל כך נהוג בכדורגל האנגלי, וגם איזה גביע, איזה מין תארים כאלה לא באמת החשובים. וזה נגמר בכל ענות חלושה. ופה קלופ אומר, יכול להיות שעוד הם יביאו פה עדיין 4 תארים על השולחן, אני עוזב עכשיו בזמן, והבא בתור הוא לא צריך להתחיל לגמרי מכלום, אלא באמת יש פה, כבר חלק מהמורשת שהוא משאיר אחריו, זה גם הקבוצה הזאת שהוא משאיר את האליפות הבאה, אם ייקח מאמן אחר, זה גם קלופ. אני, אם אתה שואל לגבי האם יש לו חלק בעזיבה מקצועי, אני לא חושב, יכול להיות שאנחנו חיים היום בעידן שבו כולנו רוצים כל הזמן אתגרים מקצועיים חדשים, אז יכול להיות שגם קצת משעמם לו, זאת אומרת, אותו דבר, למרות שאני בספק, אני מאמין ש80-90% אני מאמין לו. אני מסתכל עליו, מאמין לו, את רואה כמה אנרגיה הוא משקיע גם ברמה הפיזית, אני מאמין לו שעזלו לו הכוחות. אבל לפני שאנחנו מדברים... לא כוחות, אגב, כן.
אין לו כוחות. לא, לא, פודקאסט טוב, כן. כן, אבל הפתיחות... ארוכות מדי. ארוכות מדי. לפני שאנחנו מדברים רגע על העתיד של ליברפול, עכשיו אחרי ההודעה הזאת להמשך העונה, אני רוצה לדבר רגע על המורשת של קלופ. ותראה, אנשים, שרון, שמסתכלים על ליברפול של היום, אני מדבר על המורשת של עמיחי אליהו. שר המורשת. בדיחות של... פעם כולם היו יודעים מהשרים. פעם כולם ידעו מי זה שר המורשת, וזה התקלקל פעם. פעם גם היה ראוי שנדע מי השרים. היו אנשים ראויים שנדע. כן, תמשיך בבקשה. וגם מורשת. במורשת שלך זה היה ככה, ואז היה שר מורשת שבכלל היה ראוי לזה. אבל אנחנו בלופ שלא נגמר. אז ככה. יש כל מיני אנשים, אתה יודע, צעירים יותר, בזה שלא חוו שנים של דרמות, שמכירים את ליברפול כמועדון מאוד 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 מוצלח בפסגת הכדורגל האנגלי, לבל אחד מעל ארסנל ומעל, מן סתם, מעל טוטנהאם, ומעל זה, הוא בלבל של סיטי. וכמובן שבשנים של קלופ, שנים נהדרות, שאנחנו נעבור ונגיד את כל התארים, אבל פחות מסיטי. ומסתכלים ואומרים, זו קבוצה שהייתה המון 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 פעמים ממש ממש קרובה לבאר, ולא תמיד הצליחה לקחת ולשתות משם שלוק יפה. ולאנשים האלה אתה אומר, קלופ, בראייה ההיסטורית, איפה זה ממוקם? הוא הביא את ליברפול על הרגע הזה, ליברפול לא הצליחה לממש את הפוטנציאל שלה באופן מלא. מה אתה אומר? במובנים מסוימים, קלופ הוא מה שוונגר היה לפרק. פרגוסון, זאת אומרת, קלופ לפפ הוא מה שוונגר היה לפרגוסון, גם ברמת התארים והמשניות, למרות שוונגר כן זכה בשלוש אלפיות, אבל זה מינורי לעומת השנים של אלכס פרגוסון. המורשת של יורגן קלופ, מצד אחד המורשת של יורגן קלופ היא לא בתארים, והוא זכה בהכל. מצד אחד המורשת של יורגן קלופ היא בכמה ווינר הוא, והוא הפסיד הרבה גמרים, והפסיד על חודה של נקודה. המורשת האמיתית של יורגן קלופ זה להקים אימפריה מהקרשים. וזה לפעמים יותר קשה מלזכות עוד תואר ועוד תואר. הוא לקח מועדון הכי לוזרי בתפיסה שלו עצמו, לא מה שאחרים תפסו אותו, מה שהאוהדים ואנשים חשבו, אמרו, טוב, אנחנו כבר לוזרים. זאת אומרת, אנחנו לא מגיעים לתואר, לא נאבקים לתואר. כשג'רד החליק, זה בעצם היה החלקה של כל האוהדים, שידעו שההחלקה תגיע. כן. אף אחד לא... ג'רד לא ידע שהוא הולך להחליק, אבל כל האוהדים ידעו שהוא הולך להחליק. הם גרמו להחליק. אני לא יודע מי כתב לו את זה, אם זה היה איזה יחץ תקשורת, האם זה הגיע לו באותו רגע, האם הוא דיבר על זה, אבל המשפט שלו גם היה... קריאת ההשכמה הכי טובה בהיסטוריה של הכדורגל, וגם הפכה בדיעבד למציאות. הגיע הזמן להפוך מספקנים למאמינים. זה אחד המשפטים הכי חזקים, וזה בעצם עכשיו הולך להיות כשמנצ'סטר יונייטד תחליט עם עצמה, אוקיי, אנחנו מנסים להשתקם, אז היא לוקחת חוברת של ליברפול, מה שלקח לה 30 שנה לעשות, ולחוברת הזו קוראים מספקנים למאמינים. שלב א', שלב ב', ככה עוברת בחוברת שכתב בעצמו יורגן קלופ. הוא מעבר לזה. אז הוא זכה בכל תואר אפשרי, כל דבר, אליפות גביע, גביע ליגה, אליפות עולם. אבל הוא בעיקר זכה בלבבות של כולנו. זאת אומרת, אני אגיד את זה בצורה שהיא הכי אובייקטיבית והכי סובייקטיבית, כי זה עניין של ענאה וזה עניין של הלב ועניין של עיניים. אבל ברמה הכי אובייקטיבית, מהרגע שסלח ונדייק הגיעו, ככה 2018, פחות או יותר, לא הייתה קבוצה מהנה בעולם הכדורגל כמו ליברפול. כשהיא הייתה טובה, ו-90% הזמן היא הייתה לפחות טובה, אם לא יותר מזה, לא הייתה קבוצה מהנה ממנה בסגנון שלה, בלהט, בהחזרת הנוסטלגיה, במאבקים על התואר. היא בעצם, וזה יורגן קלופ, הפכו את הפרמייר ליג לליגה הטובה בעולם שוב, בזכות המאבק הזה מול פפ, בזכות המאבק הזה מול סיטי. היריבות הזו היא יריבות היסטורית שהסתיימה בניצחון מוחץ לסיטי, אין פה בכלל ספק, אבל זה קרה בזכותו של יורגן קלופ. אני רוצה גם להוסיף, ואתה יודע, אנחנו מסתכלים עכשיו, אני רוצה לדבר על קלופ גם האיש. לפני שאנחנו נדבר באמת על הבליברס שהפכו להיות דאוטרס, שזה הצד השני של לא עדי ליברפול. תראה, פפ גוורדיולה הוא המנג'ר מהגדולים בכל הזמנים, ואנחנו עוד נגיע, נעשה פרק מיוחד ונעשה לשים אותו במדרוג, וגם פה אני רוצה עוד רגע להגיע לקלופ ואיפה היית שמים אותו במדרוג. אבל פפ גוורדיולה... אולי בוועדת המדרוג נשים אותו. פפ גוורדיולה הוא בעיקר סוף
מאמן כדורגל, עם חזון, עם מורשת קרויף, עם הבנה בלתי נגמרת, עם ידע, עם זה, אבל בסוף הוא מדבר על כדורגל. ואחד הדברים המיוחדים ביורגן קלופ לעומת זאת, שהוא דיבר קהילה, שהוא דיבר מוזיקה, שהוא דיבר אפילו ברגעים הקשים, הוא דיבר על המצב הרע של העיר, הוא דיבר על קורונה, הוא דיבר על דברים, הוא כאילו היה איש שיכולנו כאילו לסמוך עליו, שהוא ייתן לנו את הזווית הנכונה, או לפעמים יגיד לנו, חבר'ה, לא לשם צריך להתמקד, צריך להתמקד במקום אחר. כלומר, הוא היה אישיות תקשורתית, נראה לי מהגדולות שהיו בעולם הכדורגל. במובן מסוים, עכשיו 50 שנה למונדיאל 74, פאפ זה כמובן התלמיד הכי מפורסם והכי מצליח של קרויף, אבל בדבר אחד, קלופ יותר מצליח מפאפ, ואני חוזר ל-50 שנה אחורה, כי 50 שנה אחרי אותו מונדיאל ב-74 הייתה זוכה, גרמניה, ועדיין מה שנשאר בעולם, המורשת נשארה, זה נבחרת הולנד. ואני חושב שגם פה אין מה להתווכח על גדולתו כמאמן כדורגל של פאפ, גם מבחינת תארים, גם מבחינת הכדורגל, הוא שם במקום הראשון. ועל גדולתה של סיטי. אבל את ליברפול הזו, אותה הזכרו את מה שקרה פה. ומה שמתכוון פה, אחד מהדברים שקלופ עשה, אני חושב שכאדם, הוא הצליח להעביר את הרוח של שיר, של You Never Walk Alone, הוא הצליח להעביר את זה, את הרוח שלה, של המשפט הזה, של השיר הזה, של הצ'נט הזה באצטדיון, הוא הצליח להעביר אותו לדשא, להפוך אותו למשהו ממשי. ותראו, אנחנו הרבה פעמים מדברים על מועדונים גדולים. נכון, ניוקאסל הרבה שנים לא שם, אבל מועדון גדול. הפועל תל אביב הרבה שנים לא שם, אבל מועדון גדול. כשאתה צריך להתחיל להסביר למה הוא מועדון גדול, אז יכול להיות שההסברים טובים ואתה צודק, אבל אתה צריך להסביר. ואצל ליברפול הרבה שנים היה צריך להסביר למה זה מועדון להזכיר. גדול. להזכיר. כי, לא, כי אתה יודע, אנשים שנולדו אחרי שנות ה-80, הם לא יודעים, מה, אתם מספרים לנו על הקבוצה ההיא, שבאמת אתה מסתכל בספרים, ואתה רואה כל שנה, או מקום ראשון או מקום שני, משך איזה 20 שנה, תמיד גמרים אירופיים, כנראה שבאמת היה שם משהו, אבל על מה אתם מדברים? 30 שנה, וכלום. אולי מאבק אחד או שניים. בדיוק. כל פעם היה זה מאבק נקודתי, ואתה אומר, בעונה הזאת הם ממש קרובים. אבל בעונה לאחר מכן הם לא. כלומר, לא היה פה אף פעם איזשהו... השחקן הגדול שהם הוציאו, הוא גם היה גדול רק אצלם בסופו של דבר. הגדולים באמת שהוציאו, אז הם הוציאו אותם, ואחרי שנה, שנתיים שהם היו בחוץ, הם נעלמו, הם לא היו כאלה כוכבים, הם לא הוציאו איזה שחקנים. ובעידן של קלופ, הוא דאג להחזיר את ליברפול למקום שבו היה אמור להיות, אבל, ופה באמת, המשפט הזה, From Doubters to Believers, זה באמת אי אפשר לחשוב, כאילו זה איזה מין מנהל קמפיין כזה, אז לחשוב פה על איזה משפט שאוקיי, זה מה שאנשים יאהבו, וזה מה שיתפוס. הוא מתחיל את המסע שלו. אבל פה זה לא רק זה יתפוס, כי אתה עדיין צריך לעשות דברים כדי שזה יקרה, זה לא שסתם אנשים יגידו, וואו, איזה משפט מדהים, בוא נכתוב את זה על כובע ונמכור את זה מרצ'נדייז. זה לא, זה באמת, בפועל ראית, אנשים שמאמינים. עכשיו אתה מסתכל, אתה אומר, אוקיי, ועוד שנה הם הפסידו לסיטי, ועוד פעם הם הפסידו לסיטי. בסוף הם הפסידו את האליפויות לקבוצת הכדורגל החזקה בהיסטוריה. אני לא אומר הכי טובה, אבל החזקה, מבחינה כלכלית, מבחינת השחקנים שהביאו, מבחינת המאמן הכי טוב, מבחינת בכל זמן, תמיד השחקנים הכי טובים. ובכל שנה הם הפסידו להם פה בנקודה, פה בשתי נקודות, אבל הם היו ראש בראש מול קבוצה שאתה לא באמת אמור להתמודד מולה. אתה לא באמת יכול להתמודד איתה. והם התמודדו, אז בסוף זה נגמר באליפות אחת, אולי שתיים, ועוד יותר נורא זה אליפות אחת בלי קהל, שזה באמת כואב הלב עבור האוהדים של ליברפול. אבל במקרה של ליברפול, גם במקרה של ההפסדים, גם ההפסדים הם ניצחונות. אז זה, תראה, אנחנו מדברים פה על ליברפול, ועל אוהדי ליברפול, ומן הסתם לעבור אוהדי ליברפול, יורגן קלופ הוא מהגדולים בהיסטוריה, יש סיכוי שאפשר כבר להגיד שהוא המנג'ר הגדול ביותר בהיסטוריה של ליברפול, או שזה עדיין הולך... זה לפני תקופתנו, שנקלי, ויש המון, המון... קווי דמיון בין העזיבה של שנקלי, שגם קרתה באותה תקופה, כך וכך שנים קודם, וכמות התארים, וזה ששנקלי הפך את ליברפול לקבוצה גדולה. אבל זהו, שנקלי, אחריו הגיע פייזלי, והוא בעצם היה הממשיך שלו, וגם הגיע להצלחות מאוד גדולות. שנקלי עזב כשהיה ברור שיש את פייזלי פה, עד לפני שנתיים היה ברור שג'רארד יהיה הממשיך שלו. טוב מאוד שהם לא בדקו את זה לפני. בהרבה מצבים גם המורשת של קלופ נדע אותה בעתיד.
אם נגיד, המורשת של אלכס פרגוסון, לא שהיא לא הייתה מספיק חזקה, היא התחזקה מרגע לרגע עם כל מנג'ר כושל של מנצ'סטר יונייטד. זה נכון, אבל תראה, גם צריך להגיד, 9 שנים היום, ושרון אמר את זה בהתחלה, זה לא 9 שנים של פעם. זה מבחינת כמות משחקים, מבחינת העומס, מבחינת הלחץ שיש עליך, זה... תשומת לב לפרטים הקטנים. כן, והעיניים עליך גם כל הזמן. פעם עם כל הכבוד, כמה שהלחץ על ליברפול, בסוף יש כתבה בעיתון. ויש מסיבת עיתונאים לפני, ויש... זהו בסוף. והשחקנים הרבה יותר קנויים ובאים לרצות את המנג'ר, שהוא באמת האלוהים, ופה... זה עידן אחר. כל אחד יש לו אישיות. זה עידן אחר. אז בוא נדבר על העדים שהם לא של ליברפול, אוהדי הכדורגל האנגליה, אוהדי הליגה, אוהדים שם זה, שבעיקרון שם יורגן קלופ עבר איזשהו מין תהליך הפוך. ואני לא יודע אם זה משקף יותר אותו או אותנו, או אותם, כי אני לא, אני עכשיו, אנחנו בצד של ליברפול, חזרנו להיות פה אוהדי ליברפול לפרק הזה, ספציפית, 25 דקות כבר מדברים עליכם, שימו לב, ששם זה עבר להיות יורגן קלופ מהמאמי הלאומית, האהוב שבאמת אפשר לפנות עליו להכל, לזקן הנרגן שרק מתלוננים על כל צעד וכל מילה וכל פיפס שהוא עושה, וגם אנחנו חווינו את ההרגשה הזאת, שכאילו, מה יורגן קלופ משאיר לאנשים האלה? למה, האם גם זה משפיע? לא שאני אומר שהוא עוזב בגלל שאוהדי טוטנהאם אומרים שהוא נרגן, אבל כמה זה גם משפיע על המורשת שלו, העובדה שהוא מי המאמי לאומית הפך להיות קצת אחר. קודם כל, כשיש הצלחות, יש קנאה. אז יותר ויותר מקנאים בך ויותר מקנאים לך, אז משם גם בא לתפוס לקטנות. זאת אומרת, המאמי לאומית מצליח כל עוד, אתה לא זוכה, שאתה רק מאמי. כן, אתה יודע, כשהוא היה מפסיד בגמרים וזה, אז הוא לוזר, אבל אנחנו נחמדים וזה, והוא לא מאיים עלינו יותר מדי. יורגן קלופ הוא מאמן שכל קבוצה הייתה רוצה. כל קבוצה הייתה רוצה. גם מנצ'סטר סיטי הייתה במובן נושא אם רוצה, לא עכשיו במקום פאפ, אבל אני מנגיד עוזב, היא הייתה שמחה שיורגן קלופ יבוא, כדי להכניס בה עוד קצת יותר רגש, שזה מה שנגיד היא מחפשת עכשיו שהיא תקבל יותר מסביב לעולם. הוא כן דמות עגולה, הוא לא סטרייט, הוא בכיין, והוא מתעצבן מהר, והוא מתקטנן, והוא לפעמים קצת מעליב, זה חלק ממה שהופך אותו לדמות מאוד מאוד מעניינת. מעניין זה לא רק אומר טוב, זה גם אומר רע. הוא ירד קצת על טוטנהאם וקצת על ניוקאסל, ואמר פה מילה ופה מילה, וכל הדיבורים על הטלוויזיה, והוא יורד על לפעמים מגישים, ושאלות של כתבים, ואפילו על ניב דוברת. זה בסדר, שיחסו. זה לא משפיע על המורשת שלו. הוא היה כיף לראות משחקים של ליברפול בגביע הליגה, כי ידעת שהרבה פעמים יראו את קלופ על המסך. כשקלופ על המסך, שוב, יש אנשים שיש להם את זה, יש להם אנשים של קריזמה. כשקלופ על המסך, משהו נדלק, אי אפשר להסביר את זה. זה כמו בלכו תראו סרטים אמריקאים, מנסים להסביר את הדבר הזה שנקרא קריזמה, הוא נמצא, הוא חייך ככה, או שהוא מסתכל, יש משהו בכל הבאה שלו שיוצר לך דמות טלוויזיונית, דמות מהסרטים. אז אסף, חבר'ה שלנו 4 חודשים של הדמות מהסרטים הזאת רגע לפני שזה נגמר, וליברפול במקום הראשון בטבלה, אני רוצה שתגיד לי אתם, מה לדעתך זה אומר לקראת המשך העונה? זאת אומרת, זה הופך להיות מין לשחקנים גם, מין איזה משימה לאומית, אנחנו חייבים לסיים, זה הפעם האחרונה שלנו, זה ההזדמנות האחרונה לתת לנו את האליפות עם קלופ, עם הקהל, עם הכל, עם הפרידה. לגמרי, לגמרי. יש פה שחקנים שאתה רואה כמה שהם נאמנים לאיש, ויש פה אולי עוד איזו דחיפה אחרונה של, אוקיי, בוא, אנחנו רוצים לעשות את זה, כי זו הזדמנות אחרונה לעשות את זה איתו. אני חושב שיש פה, במחשבה פה גם יש איזה משהו שלתת, זה החיזוק ינואר. זה החיזוק ינואר. המשהו המנטלי הזה של, אוקיי, זה ההזדמנות האחרונה שלנו ביחד, אנחנו כבר שם. זה לא עכשיו, אנחנו צריכים לתת איזה ריצה כדי להשיג את המקום הרביעי. אנחנו שם, אנחנו במקום הראשון, זה שלנו. עכשיו בואו נשמור על זה ביחד. עבורו. יותר מאשר עבורו. גם עבורו, אבל אתה יודע, זה חלק מהעניין של, אני חושב של קלופ, שאף פעם, קלופ כמייצג את הדור הזה של מאמנים, אתה רואה כבר פחות, אין דבר, דיברנו על דיני לפני איזה שבוע, שבועיים. אתה לא יורד על שחקנים, זה לא כמו פעם, זה לא הכדורגל של פעם שמאמנים יכלו לרדות בשחקנים, ואתה אפילו ברמת הפרגוסון עם הטיפול, איך זה, ה-hair dryer, זה כבר לא עושים את זה, בטח שלא כלפי חוץ, בטח שלא בחוץ, תמיד להגן על השחקנים, ומתוקף זה, השחקנים מבינים שהם לא עושים את זה רק בשבילו, הם עושים את זה בשביל עצמם, אבל הוא תמיד נתן להם גם את התחושה הזו של, אתם אלה שעושים את זה, אני פה כדי לדאוג שזה יתחבר. אז אתה אומר שטרוי דיני לא מועמד להיות המנג'ר הבא של ליברפול?
זה ביחסים לא נפתח לאימור, באימורים מי לא יהיה המאמן הבא, אז טרוי דיני לא נפתח לאימור. הוא איפשהו באחר, הוא מעל האחר. הוא לא יהיה. הוא אחד מעל האחר. אז עכשיו רק בוא, אתה יודע, הוא עוד לא הלך, ואנחנו כבר צריכים להסתכל קדימה לעבר העתיד. אז יש שני חלקים, יש את העתיד של קלופ, שם אני מניח שהעתיד של קלופ הוא מנוחה, הרבה אחרי קלופ מתחילים לשדך את האופציה של נבחרת גרמניה, כי נגלסמן מסיים, אחרי שנבחרת גרמניה זה נהדר אם יעשו את זה רגע לפני היורו, כי אז ייתן להם סיכוי. אני לא יודע אם הוא... אני הרגשה שלי, אם הייתי צריך להאמר, הייתי אומר שעד ינואר 2025 אנחנו לא נראה אותו בשום מקום. אני גם חושב, אני חושב שהוא, אתה יודע, פתאום... לא, גם לא יגיע באמצעון. יוכל לבוא פתאום ברצלונה, ואז אתה אומר, מי אומר לא לברצלונה, אבל אני חושב שהוא יעמוד במילה שלו, הוא אמר לו, עדים, אני עוזר עכשיו כדי לצאת מנוחה, אז הוא לא ילך למקום אחר, הוא גם אמר, אני לא ילך לקבוצה אחרת באנגליה, גם זה אני מאמין לו, כי יש פה באמת מורשת שגם הוא לא ירצה לפגוע בה. גם לאן הוא ילך? כלומר, זה לא שהוא ילך ליריבה ישירה כמו ארסנל או סיטי, לא, הוא ילך לוולבס, כאילו. למה שלא יחזור? ונבחרת, אבל נבחרת, אני, זה מאמן שהוא כל כך אבסולוטי, וכך צריך את השליטה המלאה שביום-יום, בנבחרת קשה מאוד לעשות את זה. אתה לא יכול באמת להטוות איזושהי דרך ברורה של כדורגל שאתה עובד עם שחקנים פעם ב... אתה רושם? עונת 26-27, קלופ חוזר לליברפול. אתה אומר, הוא ינוח, יש רעיון ביחזור. אחרי המונדיאל עם גרמניה. אחרי המונדיאל, אתה כן אומר גרמניה. כן מונדיאל. אני אומר, לא משנה. לרשום שזה הפרק היום, כי אחרת לך תמצא את זה בעוד שלוש שנים. איפה שהוא יהיה, איפה שהוא יהיה, אני אומר, אם נשאר בו רעב, אם לא נשאר בו רעב לכדורגל, אז הוא לא יחזור. אם נשאר בו רעב לכדורגל, והוא עדיין רוצה להמשיך להיות מאמן, שיכול להיות שזה לא, אבל זה, ותהיה את ההזדמנות, עוד שנתיים, פלוס מינוס, הוא יחזור לליברפול. ולפני שאנחנו ממשיכים לליברפול, אתה תתאכזב אם אתה תגלה שב... אוגוסט 2025, יורגן קלופ הוא המנג'ר החדש של ביירן מינכן? אם אני אתאכזב? אתה יודע, גרמני, הוא חוזר לגרמניה, והוא כבר לבל מעל דורטמונד. לא, בונדסליגה משודרת אצלנו, מה אכפת לי? טוב, זה טוב, זה טוב לערוץ. טוב לערוץ, טוב לי. טוב לערוץ וטוב לך, יפה מאוד. אז עוד משהו שמשודר אצלנו זה ליברפול, ועכשיו כבר מתחילים היחסים והבטים והסף, אז... סטיבן ג'רד די שרף את עצמון, אני מאמין שסטיבן ג'רד הוא כבר לא כל כך רלוונטי, יש יותר סיכוי שרובי פאולר יהיה כרגע המנג'ר מאשר סטיבן ג'רד, ואני מניח שהשם שהכי הכי חזק עכשיו מבחינת רשימת השמות, זה צ'אבי אלונסו, שכרגע רץ להפסיד את האליפות לביירן בחודש אפריל, אבל כן. זה, כן. זה השם החם. זה השם החם, זה גם מובן, שחקן עבר שעושה דברים נהדרים, בקבוצה שבמובנים מסוימים מגיעה בגרמניה, קצת כמו של ליברפול הגיע לפני כמה שנים, כשקלופ הגיע באנגליה. זו שאלה טובה, כי כבר סימנו אותו כמועמד לריאל, אבל ברגע שאנצ'לוטי שם הריח את החוזה, אז זה לא אופציה. ביירן, כמובן האופציה הראשונה, גם ביירן זה לא יפתיע אותך אם מחר הם ישלמו 10 מיליון יורו ללברקוזן, הם לוקחים אותו עכשיו, זה יכול לקרות. אבל זה הגיוני מאוד, צ'אבי אלונסו, כמובן גיבור 2005, המשחק באיסטנבול, זה אופציה מאוד מאוד רצינית, אני חושב שבאמת המובילה עבור כולם, אבל יש עוד שמות שיכולים להיות, דזרבי, אני חושב שזה אופציה מבחינת הכדורגל שהוא נותן, מבחינת זה שהוא מכיר את הליגה, מי שיכול להיות פתאום זה תיאגו מוטה, שעושה דברים יפים עם בולוניה, אבל שם אין קשר כל כך לכדורגל האנגלי, אבל שם... אין כך קשר לכדורגל. שם בינלאומים. מה מחפשים במצב כזה? אתה מחפש תואם איזה מישהו שיכול לעשות את כל הוויים של יורגן קלופ מינוס, או משהו אחר? אז זהו, שאני הייתי... אתה יודע, האימור הראשון היה העוזר שלו, פפיין ליינדרס, ההולנדי, שבערך חצי שעה אחרי כבר הודיעו שגם הוא עוזב, שזה מאוד מפתיע, כי פה הייתה תחושה בהרבה מובנים שגם קלופ עצמו בונה אותו כמחליף שלו. ואולי פה... באמת העניין של פרגוסון, מויס ופרגוסון בכלל והעוזרים שלו בקלרן, למדו גם מזה, אמרו שלא בהכרח, יכול להיות שעוד כמה שנים הוא יחזור, ויכול להיות גם שליינדרס בעצמו הוא באמת מספר 2. כלומר, יש אנשים שהם מספרי 2 מעולים, ולא צריך עדיין לעמוד לפני הקבוצה. אני אזרוק לכם עוד שם, שהוא מחשבה שזה ארנה סלוט, המאמן של פיינורד. מצחיק. למה לא פיטר בוס? מצחיק. לא, ארנה סלוט הוא... פיטר בוס כבר היה במקומות יותר גדולים ונכשל בהם. סלוט זה מעין תשובת תנהך ליונייטד, לא, כמובן שאף אחד לא חושב ככה, לא עושים משהו ביד שיונייטד עשתה אותו, בדרך לא כשזה לא כל כך הצליח. אבל כן, אני חושב שיש פה איזו מחשבה להביא שם שבעלייה.
אבל עוד לא היה שם. כלומר, יפתיע אותי יותר אם פתאום יגיע איזה אוני אמרי כזה. שיעשו מהלך על אוני אמרי, יגידו, אוקיי, הנה הוא כבר מצליח פה, יש לו ניסיון בליגה, אני חושב שכן ילכו על מישהו שמבחוץ. איזה מעבר גם בין הבן אדם הכי תקשורתי שיש בכדורגל האנגלי לאוני אמרי. יש ניחוש אחר, אגב. נכון, בהנחה שסלוט לא ימלא את הסלוט, מה ההימור שלך? צ'אבי אלונסו זה ההימור הקל, אני מבין את החששות דווקא כשהוא יגיע, בכל זאת רק שנה אחת, הוא לא יותר מדי מנושא. מי הייתי רוצה לראות, בגלל הסיפור האנושי של אדי אאו. אדי אאו שבונה את עצמו מלמטה, שנה אחר שנה, קצת עולה, קצת יורד, עשה דברים נהדרים בניוקאסל עוד לפני שהגיע כסף גדול, שנה עכשיו בעייתית מאוד, גם המון פציעות, אבל... חווה משבר, יכול להיות שהוא לא ימשיך בניוקאסל, ויכול להיות שכאילו יצטלבו הדברים, הוא לא ימשיך בניוקאסל. אני לא הייתי שולל את האפשרות הזו של אדי אאו. אבל אתה לא חושב שנגיד במקרה כזה אחרי של ליברפול, כאילו במצוות עצמה, היא צריכה להביא מנג'ר גדול כדי להגיד אנחנו עדיין כמעט, פה? אין כבר כמעט, כאילו כל ה... כבר אין, אתה רואה, גם קלופ שורד 9 שנים. אני חושב שעידן הטיטנים נגמר. מה זה נגמר? לא, נגיד, אתה אומר, לא קונטק כזה. זו השאלה שלך, אם לא להביא עכשיו מישהו מהסבב המנכלים, אלה שעוברים מקבוצה גדולה אחת לאחרת. קונטה לא כי הוא נכשל. קונטה שם כללי, כן. קונטה לא כי הוא נכשל, אני אומר, צ'לסי וזה. יש לך פאפ, אנצ'לוטי לא ילך עכשיו לליברפול. איזה עוד מוריניו, אני מניח לא. הלוואי, כן, אבל זה נפלא לנו, אבל אני מניח שלא. אין לך כרגע מאמני על, כאילו כל המאמני, צ'אבי נכשל. מחר צ'לסי מפטרת את פוצ'טינו. הוא כבר לא מאמן על. לא, אני אתן דוגמאות של מאמנים שכאילו זה שמות שהם בתוך ה... זה מעגל כזה, של אוקיי, רגע, פריס סן ז'רמן, ואז ביירן, ואז... אולי לואיס אנריקה, אגב, לואיס אנריקה, זה גם שם זה, אבל... כן, זה יכול להיות, אבל... כן, נכון, זה אופציה. בוא, פריס סן ז'רמן, כן. אבל יש לנו עכשיו 4 חודשים לחשוב על אופציות, ויש לנו 4 חודשים של לעקוב אחרי מה קורה ברגעים האחרונים של יורגן קלופ, להכין רגע את הסרטון. אני אגיד לכם, אבל בשולי הדברים, זה שליברפול פגשה את נוריץ' בגביע האנגלי, וכבשה חמישייה, אבל תל השלב הבא. בלי סוארס. והחמישי היה סנטימנטלי ממש במיוחד, השער החמישי של ליברפול. אני רוצה שתראו את הרגע הזה, ותראו כמה השער החמישי שימח את קלופ. בואו נראה את הרגע. צ'אן, בנטקה, קולקה, וקולקה עוד. ולאלאנה, 5-4! זה קרייזי! And so is he! The most remarkable culmination to one of the most remarkable Premier League games! Incredible! למה הייתור קרנקה יושב לידו? שים לב איך סגרנו פה מעגל, כי יש לנו את המשחק שגם אילץ אותו לעשות את הניתוח. צריך להגיד למאזינים מה ראינו. וגם ראית שהוא קיבל מכה ונשבר לו שן, ומשם השיניים הלבנות, הכל נסגר מול נוריץ', כמובן אנחנו ראינו משחק 5-4 מפורסם מ-2016, 5-4 על נוריץ', אז סגרנו פה מעגל יפה עם עוד חמישייה ועם שער נחמד. אין שם יותר יפה ששדר אנגלי יכול לצעוק מללנה יותר מהגוארו, ללנה, זה השם שאני הכי אוהב לשמוע. זה צריך להיות שם של איזה סרט ילדים כזה, על איזה אחת שהלכה להוואי, אתה יודע, לחפש איזה אוצר קסום, ללנה, אתה יודע, כמו מואנה, ללנה כזה. הספינוף שלנו, זה יפה. טוב, אז עד כאן יורגן קלופ, עד כאן הפרק הזה, לא, יש לנו עוד משהו אחד קטן, ומשם אנחנו נמשיך. תקשיבו, מגבי האנגלי, יש רגעים מיוחדים, מדהימים, אני אגיד לכם גם שגם את הקטע הבא עוד רגע אנחנו צריכים להכין, רגעים מדהימים, מיוחדים, שאתה לא מאמין מה צפית, דקה 90, שרון, נשמתך נעתקת. כך היו דקות הסיום בין לוטון לאברטון. שרון, ספר לנו הרגע הזה שלוטון כובש בדקה 90, זה היה מדהים, עוד רגע נראה את זה, אבל לא באמת, אבל לא באמת, כי עם כל הכבוד לדקה 90. אני חשבתי שאתה מושך לדבר אחר, אנחנו... שבגביע קוראים דברים שלא קוראים אף פעם. מין סיפורים כאלה ש... אתה יודע, אתה לא מאמין שזה קורה. אנטוני מפקיע גול. וואו, איזה... גם את אין לי, אין לי לא את הרגע הזה ולא את הרגע הזה, אבל יש לי את הרגע של מיידסטון יונייטד. ולפני שאני רוצה לשמוע אתכם מספרים ומסבירים, אני רוצה לשמוע רגע אתכם חווים. אז בואו נחווה רגע. ואנשים פשוט לא מאמינים, כל הקהל על הרגליים,
כל כך יפה לראות, זה הגביע האנגלי, כמו שאתה אומר, הזיזו את המשחק הזה לשעה נפרדת, כי מאמינים שיכולה להיות הפתעה, יכולה להיות סנסציה, לדברים שקרו כבר ב-130 שנה של המפעל הזה, וזה ימשיך לקרות גם בעתיד, והנה זה אולי קורה גם היום, איזה רגעים מטורפים בשביל האוהדים האלה של מיידסטון, איזו זכות להיות כאן, להיות חלק מהרגעים האלה. זה נגמר! חצות עוד לא הגיע, סינדרלה נשארת סינדרלה, והכרכרה עוד לא הפכה לדלת. אחת הסנסציות הגדולות בתולדות 150 שנות הגביע האנגלי, מיידסטון מהליגה השישית מדיחה בחוץ את איפסוויץ' מצמרת הליגה השנייה, 98 מקומות מפרידים בין שתי הקבוצות, והרגע הזה חקוק בסלע. נראה לי ש... אפשר את הביתה. כן, אפשר, אבל בוא נחווה קצת מעבר לזה. לא, קודם כל באמת רגע מרגש. אני, אתה יודע, אנחנו... בוא ניתן מאחורי הקלעים או תחושות. אתה אומר, אנחנו רוצים שקבוצות כאלה יגיעו רחוק, ואתה אומר, וואו, אני רוצה להיות חלק מהדבר הזה, אבל לרוב, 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 לרוב שזה קורה, אז אתה בא, ואז לרוב יש משחק גרוע, לרוב זה נגמר דקה עשירית, לרוב זה 5-6-7-0, או לא משנה, זה נגמר, זאת אומרת, זה נגמר, ובטח שהמשחק הוא לא יותר מדי יפה לעין. וישבנו שם בשידור, וכאילו היה נורא מוזר, כאילו, באמת הרגשת שמשהו מוזר קורה, כי באמת, היו שם שוב ושוב התקפות של איפסוויץ', שהיה לה 38 הזדמנויות במשחק. קורות, משקופים. זה התחיל ככה, קורה, אחרי זה משקוף, איזה הצלות, כל מיני כאלה מוזרות יותר, מוזרות פחות, פעם לוקאס, פעם שחקן הגנה, שום דבר לא מתלבש לאיפסוויץ', אתה אומר, טוב, נו, בסדר, זה מתי שהוא יגיע. ואז גול, במהלך הראשון והיחיד במחצית הראשונה של מיידסטון, וגם איזה גול, שחקן ליגה שישית, נותן צ'יפ כאילו מסי. אתה אומר, טוב, בסדר, יש כאילו 50 דקות, זה לא יקרה, במשמרת שלך לא תהיה הסנסציה הזו. ואז כאילו גם גול שוויון, וממשיכים לשבת על השער, ועוד פעם, עוד פעם. ואז הזדמנות שנייה, ואתה אומר, מה? אני אומר לך, איך שיש את המהלך הזה של קורן, שכובש שם את השער, אתה אומר, טוב, לא יכול להיות שזה 2-2, הוא בטח, השוער יעצור, יחמיץ את המסגרת, הרי זה, כובש, 2-1. אתה אומר, טוב, יהיה פה בסלם, יחזרו, יהיה משחק חוזר, אחרי זה יהיה במיידסטון גם, ידברו על זה מלא. ושומרים, וממשיכים להחמיץ, ושומרים על זה. ושמעתם כאילו, מה מבחינת הסינדרלה, מה זה אומר, ועד כמה זה מטורף. ותראה, זה רחוק מאיתנו. אנחנו לא, אנחנו אוהבים נורא את אנגליה, אנחנו לא חיים באנגליה. אני לא ידעתי איפה זה מיידסטון. גיליתי אחרי זה קנט, אני חושב שזה נסיך שם או משהו כזה, נסיך מקנט, או דברים כאלה. זה סיגריה. כן, אני לא... קצר, אבל. לא מכיר, לא מכיר, לא יודע, לא שמעתי, לא חוויתי, לא הייתי, כנראה גם אני לא אהיה. אני לא קשור לאנשים האלה, אני לא קשור לקבוצה הזאת. ובכל זאת, זה מצליח להעביר בך את הרגש, כי מתפתפים לך על הקסם של הגביע האנגלי וזה, ופעמים יש משחקים יותר מעניינים. שידרתי יום לפני זה, צ'לסי נגד אסטון וילה. משחק נוראי. משחק כדורגל נוראי. כאילו לא היה אכפת להם שזה גביע, לא רצו להתאמץ בכלל. ואז קורה הדבר הזה. ואתה אומר, בוא נה, כאילו זה נכון. הקסם הזה של גביע בכלל ושל גביע אנגלי בפרט, הנה, זה עכשיו נותן לך דחיפה לעוד 10 שנים קדימה. אתה יכול לבנות על זה כל הזמן. לא, זה גם את העובדה הזאת שבעצם את האוהדים האלה, מן הסתם, מעולם לא ראית, גם אף פעם לא ראית אותם בטלוויזיה, כי אף פעם לא ראית מעולם משחק של מיידסטון. אתה יודע, צריך להגיד, ליגה שישית, זה ליגה, כן, היא לא ליגה חובבנית, היא ליגה חצי מקצוענית, ככה קוראים לה. אני קורא לה חצי חובבנית. זאת אומרת, אנחנו חושבים בראש, אסף תמיד סיפר פה שהוא שחק בליגה השמינית בהולנד. ליגה השמינית בהולנד, ליגת יום ראשון, מה שנקרא, חבר'ה, אתה עוד לא היה לך, אבל קרסטנים באים, מעשנים סיגריות במחציות. זה המחשבות שיש לך על ליגה שישית. אז גם הליגה השישית והליגות הללו נורא נורא השתפרו. אתה פתאום תורא, שחקנים ליגה שישית עם GPS. עם חזיות כאלה של GPS. רגע, מה קורה פה? אבל לא ששארנו על זה, חצי חובבני, כי עדיין, למר ריינולדס, האיש שהפקיע את השאר, הוא עובד סוציאלי, שעובד עם ילדים אוטיסטים. כלומר, היה לו בשבת הוא ניצח את איפסוויץ', ביום שני הוא חזר לעבודה. כלומר, יש...
זאת העבודה שלו. עכשיו, הוא גם כדורגלן, אחלה. כאילו, שחקן שאומר, אתה רואה אותו משחק, הוא יכול לשחק בליגות יותר גבוהות מהמקום הזה. וזה מאוד יפה לראות את הסיפורים של השחקנים האלה, כי באמת יש להם עוד משהו, או שהם מגיעים ממקומות, שוער לוקאס, שהיה איש המשחק. זה שוער שהוא כבר בן 33, אבל הוא גדל, בגיל 17 הוא היה בוושקו, הקבוצה של סלווה, והוא היה שם עם ז'וניניו, ז'וניניו האיש הביתות החופשיות, והוא אומר, ז'וניניו היה בועט לו, היה מתאמן עליו. זה הסיפור שלו, ז'וניניו היה בועט עליי את הביתות החופשיות. ובעיקרון הוא היה אמור, בעיקרון לוקאס הזה אמור היה להמשיך את חייו, עם הסיפור הזה, שכשהוא פוגש אנשים, אתה יודע, בין 50, 60, אחר כך 70, הוא אומר, אך, אני הייתי זה שז'וניניו בעט לו ביתות חופשיות. קוטיניו הייתי, גדלתי עם קוטיניו בנוער. אני זה, כל הסיפורים האלה, על אלה שלא הצליחו, על אלה שכאילו, אך, אני, את זקני העיר כזה מכירים, אתה יודע, הוא שפתאום הפך להיות מנהל אולם בעיר שלך, הוא מספר לך, אך, אני הייתי זה וזה וזה. יש לו סיפור, ויש לו סיפור משלו עכשיו, הסיפור שלו הוא לא עמד בשער באימונים בשביל הביתות של ז'וניניו. הוא ניצח, הוא היה כוכב במשחק, הוא ניצח, הוא עולה לשמינית גמר הגביע האנגלי. יש שם את ביבש גורונג עלה מהספסל, הוא שחקן נפאלי, הוא נולד באנגליה, הוא גדל שם בקנט, ההורים שלו הם נפאלים, אבא שלו היה חייל נפאלי, הם עוצבו שם, הגיעו לאנגליה, כל מיני דברים שאתה לא רואה אותם ביום יום, ובזכות הסיפורי גביע האלה הם נחשפים לעולם, והם נורא יפים, ונורא יפה גם לראות את המאמן, ג'ורג' אלוקובי, שהוא היה גם שחקן עבר, שחק קצת בוולפס בפרמייר ליג, שחק בקבוצות בצ'מפיונשיפ, ריצה כזאת בגביע, אומרת שאני מניח שבשנה הבאה אני רואה אותו כבר אולי באיזה ליג 2 או משהו כזה, בכדורגל המקצועני. מה שקצת חבל, הייתה כבר את ההגרלה של השלב הבא, הם שחקו נגד המנצחת בין וונסדיי לקובנטרי, שזה חבל? כן, אתה עוד מפרגן להם, תן להם עכשיו, תן להם אולטראפור. סיטי, יונייטד, תן להם ליברפול, אתה יודע, כאילו, הם לא נצחו. בהנחה שאתה בא ואומר, הם לא נצחו. המסע ייגמר. אבל הם ניצחו את איפסוויץ', שהיא קבוצה שהיא יותר טובה מקומנטרי שבין וונסדיי. זה קורה פעם בכמה שנים, זה לא יכול לקרות. זה לא קרה משנת 1978, קבוצה מהליגה הזו, ליגה שישית, לא הגיעה לשלב הזה, הסיבוב החמישי, מאז 78, בליף ספרטנס, קבוצה שמי יודע איפה הם היום, זו הייתה האחרונה. אז זה לא קורה. זה לא קורה הדברים האלה. ונועה יפה, אתה גם, אתה רואה, זה כל כך אנגלי, שהיינו במגרש של איפסוויץ', 4,500 אוהדי מיידסטון. ביציאון הביתי שלהם אין מקום ל-4,500. באו יותר אוהדים מה שיכולים לבוא למשחק הבית, ובאיזשהו שלב הם מתחילים לשיר את קי סרה סרה, whatever will be, will be, we're going to Wembley. הם לא אמורים לשיר את זה. וכן, זה קורה. זה כבר, הם יכולים לשיר, כי הם שם, הם עדיין במפעל בשלב הזה של השנה. כן, מדברים, רואינו את האוהד עם הגביע, כאילו, אמרתי קודם את הקטע עם האוהדים, שאתה לא תראה אותם עוד פעם, שהבמאי האנגלי ידע איך לספר את הסיפור, כלומר, מדקה 90, חוץ מכמה רגעים שאיזשהו משחק נועל שם כל כ-20 שניות, השוטים היו בקהל, התמונות היו בקהל, הסיפור היה בקהל, האווירה, החוויות, הביי ביי שהם עשו לאוהדי איפסוויץ', זה היה הרגעים של הסיפור, ומיידסטון מרוויחה עד כה בגביע 350,000 פאונד, שעבור המועדון הזה, בדקתי אגב, זה 4,310 מטרים של אבן ירושלמית. אז אם אתה צריך, אם זה הסכום המדויק, אתה יכול, זה, אם אתה רוצה שיש או גרנית פורצלן, זה קצת יותר, זה פחות, אבל זה... עכשיו שיזכו בצ'מפיון, זה יכול גם לקנות שטח כדי לבנות בירושלים בית. אז כמו שאמרתם, לא קיבלו קבוצת שם פרמייר ליג, קבוצה קובנטרי או שפילד וונסדיי, זה מה שמחכה בשלב הבא. וכל הכבוד למיידסטון, ואנחנו כמובן, אתה הולך לבקש ולבזבז את המשאלה שלך ולבקש לשדר אותם בסיבוב הבא, שאגב, כל הכבוד לגבי האנגלי, שכאילו, זה לא היה חלק מהחגיגה או משהו כזה, זה קיבל את הרצועה שלו, המשחק, לבד גם הם זיהו, גם הם שמו לב, אגב, בפינת הליגת הנמוכות, מה הדבר כזה עושה לאיפסוויץ'? תשמע, זה בדיוק, הם הגיעו למשחק הזה באיזשהו רצף שהם לא ניצחו משחקים, הם עושים הרבה מעל ומעבר, כלומר, הם עולה חדשה לצ'מפיונשיפ, אף אחד לא ציפה שהם ירוצו כך למעלה, אם הם הצליחו לשרוד ולעשות פלייאוף, אז אולי הבאתי להם את ההזדמנות לעלות, אבל נראה ש... מאמן שפוטר מפסיד ככה, ובתקופה לא טובה יש מצב שהוא במקום שני ומפוטר. לא חושב, עדיין הם, אתה יודע, הם רצים בליגה כל כך טוב. זה לא סיבה לפטר, אני חושב. טוב, אז הקבוצה שמיידסטון לא תפגוש בשלב הבא, זה מנצ'סטר סיטי,
ואני רוצה להגיד לכם שאני לוקח רגע, 27 לראשון 2023, מנצ'סטר סיטי פוגשת את ארסנל בסיבוב הרביעי של הגביע האנגלי. משחק, יום שישי, שעה 10, מחצית מאופסת, מחצית שנייה, נייתן אקה, כובש את שער הניצחון ומעלה סיטי לשלב הבא. שנה עוברת, מנצ'סטר סיטי פוגשת את טוטנהאם בסיבוב הרביעי של הגביע האנגלי, במשחק יום שישי, בשעה 10, מחצית מאופסת, מחצית שנייה, נייתן אקה, כובש את שער הניצחון ומעלה סיטי לשלב הבא. ההבדל הוא ב-28 בינואר, אוקיי? לא ב-27 בינואר. שינינו קצת את הסיפור. אז כמובן, רק שני דברים שאני רוצה לשאול אתכם על המשחק הזה. הדבר הראשון, הייתה עבירה או לא הייתה עבירה בגול? האם זה עבירה או לא עבירה? אנחנו נכנסים שוב פעם לסוגיות האם מותר לגעת בשוער, אסור לגעת בשוער. אני... אם זה היה הפוך, אני לא הייתי מתנגד אם עבר היה עושה משהו. אם זה היה הפוך? אם הוא היה שוער הפוך, ועבר לא היה מתקן, אז אני הייתי אומר, אוקיי, זה גם, זה משהו שהוא מאוד גבולי, אז הולכים עם השקר. אם השופט במשחק, כן, לגמרי. אז אוקיי, סבבה, אני גם חושב שזה לא הייתה עבירה לחלוטין. ובואו נסתכל על הצד המפסיד, לטוטנהאם. ג'יימס מדיסון חוזר אחרי פציעה, נכנס כמחליף, עכשיו יכול להיות שיש אולב. אתה רואה את ג'יימס מדיסון חוזר ומחזיר את טוטנהאם לפתיחת עונה המדהימה הזאת שהייתה לה. האם הוא יכול? היא לא תחזור לפתיחת עונה המדהימה של 10 משחקים ללא הפסד. נכון, זה היה 10 משחקים. אבל היא גם בלעדיו, והיא נתנה כמה הצגות, זאת אומרת, השיטה נשארת. כן, אז זה כן מחזיר את קולוסבסקי ימינה, אז זה גם מוציא מהרכב שם. לא, זה תוספת משמעותית. מדיסון היה השחקן הכי חשוב של טוטנהאם עד הפציעה. חוץ מכמובן, עוד שחקן שאנחנו מחכים שאולי יחזור נגד ברנפורד, מנור סולומון. הוא לא חזר, כי ראיתי בפרומואים שהוא כבר חוזר. הוא כבר חזר לפני שבועיים בפרומואים, בפועל נגד ברנפורד, אני מקווה שזה באמת יקרה. מאחלים לו החלמה, ואנחנו מחכים לך נגד ברנפורד. דבר אחרון בגביע, אסף, שאני רוצה לשאול אותך. אבל הוא אמור לחזור נגד ברנפורד? כן. או שזה מה שכתוב בפרומו? מה? כי אני אמרתי רק עוד שבוע. כל רגע הוא אמור לחזור. בפרומו כתוב שהוא חוזר נגד ברנפורד? אני לא יודע מה הוא כתוב בפרומו. אני יודע מה שנגד ברנטפורד הוא אמור, הוא לא יפתח. באיפה אתה יודע את זה אבל? הוא כל הזמן גוררים קדימה. דוברה דיבר איתו? מדברים איתו כל הזמן. עכשיו אני התכתבתי איתו. הוא לא ישחק נגד ברנפורד, אבל אם אתם צופים בנו ואתם יודעים לנו, הוא כן יצפה נגד ברנפורד, חייבים לראות את המשחק הזה. אסף, אני רוצה רגע לסיים את החלק של הגביע עד השלב הבא, הנה, יש לך אינטרס מוחלט שהוא ישחק נגד ברנפורד. אסף, מה זה ארגייל? פלימוס ארגייל. מה זה ארגייל? וואו, ידעתי את זה. התקלת אותי עכשיו. זה ארגייל בידינו. ארגייל בידינו, אז דבר שני, הנה, זה חידה. ספר לנו. אנחנו ניתן לכם עוד רגע את התשובה. אבל על הדרך אני אתן לכם עוד חידה, כי אתם לא הצלחתם את החידה הזאת, אבל יש לנו חידה שתסגור לנו את כל הגביע. אז בואו תגידו לי, פעם משהו קל, לא רומנים, לא כלום. איזה סיומת הייתה הכי הרבה פעמים בשלב הזה בגביע? וכשאני אומר סיומת, אני לא מתכוון רגל ימין, רגל שמאל או בראש או בפנדל, אלא... סיטי או יונייטד? בדיוק, כל הסיומות של השמות של הקבוצות. אז איזה סיומת הייתה הכי הרבה בשלב הזה של הגביע? תשתה גם חגיגה. איפסוויץ' יונייטד, נכון? כן. איפסוויץ' טאון. רגע. לוטון טאון. איפסוויץ' טאון. יש גם ארגייל. קובנטרי סיטי. כמה ארגיילים יש לכם. יש ונזדי. מן יונייטד. מן יונייטד, שפילד יונייטד. ונזדי, מנדי, טיוזדי. ניוקאסל יונייטד, מיידסטון יונייטד, מנצ'סטר יונייטד, ושיראל. אני חושב שם... הרבה יונייטדים. מה הסיומת שהייתה הכי הרבה פעמים? מן סיטי. קובנטרי סיטי. אז תאמי לה FC. אני אומר FC. אני הולך על זה, FC. FC זה סיומת? מה זה הדבר הזה? יונייטד. אתה אומר יונייטד. התשובה היא רגל ימין לקצר. זה הסיומת שהייתה הכי הרבה, אבל התשובה היא מנצ'סטר סיטי. לא מנצ'סטר סיטי, סליחה, סיטי, ששם היה סוונזי, בריסטול, קובנטרי, מנצ'סטר סיטי, ברמינגהאם, לסטר. ונוריץ', זה הקבוצות, יש שבע קבוצות בשלב הזה, וגם אני אסיים איתכם, נשלים את זה, שארגייל זה משבצות כזה, כזה, בגלל של משבצות מגאל כזה. מה, וזה מצחיק שהם כאילו לקבוצה קוראים שם של חולצה שהם לא לובשים. שרלוק הולמס כזה? מעיל שרלוק הולמס? כזה, אני נותן פה השוואת האבקות, וזה לא נותן לך כלום. מי, הסקוטיה הוא שהיה באבקות? לא, MJ. רגע, איך היה בלילה? לא היית כל הלילה? לא התעוררתי. מה? לא התעוררת על הרול רמבל, זה כמו שאני לא רואה הארי פוטר. אני מתנצל בפני אחי שאולי... מי זה חבל? מאזין, לא אגיד, חבר'ה, יום שני, יום שני. הלק הוגן. לא נעים, ספוילרים עדיין אנשים. מה? האנדרטייקר. מי שמעניין אותו, אז קודם כל, אל תקשיבו, כי עכשיו הוא הולך להגיד מי המנצח, ואל תקשיבו גם.
לא, לא, אנחנו נשאיר את זה, אנחנו נשאיר את זה. תגיד מה, נצח, לא. נגיד מי נצח. The Edge, The Slage, The Brand. בסדר, אז תפתח באינטרנט, תבקש את התסריט של הערב. כן, בדיוק. ותראה מה כתוב, מי נצח. מי ישמע, מה נצח את זה? אתה זוכר את הרויאל רמבל של 94? ברור שאני זוכר. עם הנפילה של לקס לוגר וברט אדמן הארט? בוא נשים את הקטע. בוא נשים את הקטע, בוא תראו לי את הקטע. באמת, זה נגיד, למשל, איך הם ביימו את זה? שגם המצלמה בדיוק לא רואה מי נוגע ראשון, אני לא ישנתי כל הלילה. פעם זה הרבה יותר קל, אתה מצלם את זה עם שתי מצלמות, ואחת מהן לא רואה. בוא רגע, לפני סיום, הקלטנו פרק על, אני רוצה להגיד גביע, אבל הקלטנו פרק על יורגן קלופ ועל מייסטון יונייטד, אבל יש לנו עכשיו מחזור, יום שלישי שמתחיל, ויש בו כמה מפגשים מאוד מעניינים, אנחנו נעבור עליהם רגע בקצרה. אסטון וילה פוגשת ביום שלישי ב-10:15 את ניוקאסל, ובפעם הקודמת שהם נפגשו, זה היה מחזור הפתיחה, וההרגשה הייתה שזה הולך ללכת כיוון אחר לגמרי. ניוקאסל מנצחת שם 5-1, טיירון מינגס נפצע, ולא חוזר מאז. ואליס פרגוסון מרואיין בסיום, בסיום שם, אני אומר לכם, אסטון וילה קבוצה מדהימה, אתם תראו אותה עוד. התלהב חבל על הזמן מההופעה, באמת, מההופעה של אסטון וילה, שאגב, אם מסתכלים על הרכב שם של אסטון וילה, תוריד את טיירון מינגס, זה הרכב שלהם היום, זה לא שמאז הם משתנו הרבה, אז יש לנו את המפגש המסקרן מאוד הזה, לראות האם הפנים של אסטון וילה קדימה או לא קדימה. מנצ'סטר סיטי פוגש את ברנלי יום רביעי 9:30, האם לדעתכם זה רגע חזרתו של ארלינג הולנד? לא. לא. הוא יהיה בסגל, לא. תמונות מהאימון. מה זה חזרתו? מייח שהוא ייכנס כמה דקות בסוף, כן. אבל עדיין הוא ממשיך שם עם פציעה שחשבנו שזה יהיה שבוע ומפה לשם חודש וחצי. סיטבק היה לו. היה לו מה? סיטבק. שזה כאילו נסיגה. הוא נסוג. לא, נסיגה אחורה, כן. אוקיי, טוטנהאם פוגש את ברנטפורד ברביעי ב-9:30. עם מנור סולומון. תיקו 2 במחזור הפתיחה של העונה. מאז שברנטפורד חזרה לליגה, טוטנהאם ניצחה אותה רק פעם אחת. אייבן טוני במפגש גדול ראשון. אולי מדיסון יהיה בהרכב, וכמובן מנור סולומון יהיה שם. ברכש אדיר של ברנטפורד. נוסה, הילד הנורווגי מברוז' שחשבו שהוא יגיע לטוטנהאם. בסוף ברנטפורד מביאים אותו. איך נוסה? נוסה. נוסה. טוניו נוסה. יגבור. נוסה יגבור. בקיצור, תראו אותו. ילד נורווגי, שחקן כנף אדיר. 30 מיליון. אפרופו כנף, ראית את נאמר? אוכל כנפיים. הוא נראה כמו כנף. ממש לא כנף אחת. אפילו לא דלי אחד, מה שקרה שם בתמונה של נאמר. והמשחק המרכזי של המחזור, יורגן קלופ עדיין כמנג'ר ליברפול נגד צ'לסי. האם זה חזרתו של דניאל סטאריץ'? זה חזרתו של אסף כהן. אני משדר את המשחק הזה. אתה משדר את המשחק הזה? אז בוא תכין אותנו. כן. יאללה, ליברפול נגד צ'לסי. לא יהיה 0-0 כמו בכל גמר בין שתי הקבוצות האלה. לא, אתה יודע, עכשיו יש גמר בין הקבוצות האלה. כן, כבר יש אחד. כל משחק עכשיו של קלופ באנפילד. זה מסע פרידה, אמרתי לו, זה כמו קרים עבדול ג'בר ב-NBA. אתה רוצה לראות מה הולך, מה קורה מבחינת הקהל, היחסים ביניהם, אבל תוך כדי, צריכים לנצח משחקים. אתמול בגביע נתן ללא מעט שחקנים דקות, היה הרבה שם הרבה מאוד שחקני בית ששיחקו אתמול, וגם אם אני מכם מסתכל חוונברך וגק פה לקראת היורו, נראה... וגם מצרים הודחת מאליפות אפריקה, זה לא משנה כי סלח כרגע פצוע. הודחה? סלח כרגע פצוע, אבל בעיקרון אם הוא קשיר, אז הוא לא צריך לחזור לחוף השנהב בשביל להעביר שם את הזמן, הוא יכול לחזור לליברפול, וזה אומר שבעצם אם מוחקים את הפציעה, הוא פספס מחזור פנטזי אחד בערך. בוא נדבר רגע באמת על הפנטזי, לא היה הרבה זמן. אגב, זה הגדולה. בוא נדבר על אנדרה אוננה. אנדרה אוננה, יש לו, עכשיו הוא בעונה כזאת שהוא שובר כל מיני שיאים, יש לו עוד דבר מאוד מיוחד. אנדרה אוננה הוא השחקן היחיד שנסע לאליפות אפריקה, שיחק באליפות אפריקה, ולא הפסיד אפילו משחק פרמייר ליג אחד. למה קיימו? כי הוא שיחק הרי במשחק האחרון שהיה, ואז הוא טס מיד אחריו, שיחק משחק אחד בנבחרת, הוא דח מהנבחרת, הבן דוד שלו תפס... עוד פעם היה לו בעיות בנבחרת? לא, הבן דוד, הוא כל כך היה לו טוב, שהבן דוד שלו, שזה השוער המחליף, שיחק במקומו. או שלא, שבלבלו ביניהם. והם הודחו, הם הפסידו לניגריה. והוא כבר חזר, במשחק הבא. הבן דוד שלו הוא גם אוננה? אונדואה. אונדואה, זה השם שלו. זה שם במשפחה כזה. היה שם איזה סיפור שוב פעם עם אתו, עם אתו. היה שם שוב סיפור כמו שהיה במונדיאל. גם עכשיו היה שם איזה סיפור עם אתו, עם כל מיני דיווחים שאתו עוד פעם מתערב. ופה שדווקא אוננה לא הגיב. מה אתה מודה, איך קוראים לו? ירד לספסל. דווקא היה בשקט הפעם, כי מסתבר שהבן דוד שלו, ממש בן דוד מלא, כבר ממש ההורים אחים, מה נקרא. ההורים שלו אחים. החליף אותו בשער, אבל הוא חוזר עכשיו, כי היה רק משחקי גביע, אז עכשיו כבר משחקי ליגה הבא, הוא כבר יהיה, אז ככה, אוננה גם היה באליפות אפריקה, וגם לא הפסיד אפילו משחק אחד. מדהים. הולכת עם להרגיש בלי. מפסידה בכל הסיפור הזה. מנצ'סטר יונייטד. פנטזי, בוא נעשה את זה קצר וקולע, מי מקפטנים במחזור כזה?
יש לנו מחזור קצת... בהנחה שאין איזה הודעה ברורה שארלינג הולנד אמור לפתוח. לא, אנחנו מניחים שאנחנו לא מקפטנים את ארלינג הולנד במשחק הזה, כי אתה אומר... לא, השאלה אם אתה מקפטן את אלווארס או פודן. אלווארס נראה רע מאוד. כמובן סיטי אמרנו, אני פוגש את ברנלי, זה כאילו משחק שאתה אומר שיש שם... הבעיה ב... הייתי ממליץ להביא את דבריינה, הבעיה שהיא בדרך כלל, כל מי שיש לו שמר כספים, אז כדי להביא את דבריינה, אחר כך זה קשה להביא גם את ארלינג הולנד, וזה כנראה עוד שבוע, אז אנחנו בבעיה. למרות שאתה יכול להגיד שכרגע סלח פצוע, אז אתה יכול לעשות את זה על חשבון סלח. דבריינה כרגע על חשבון סלח, במחשבה העתידית. אוקיי, אבל סלח גם חוזר עוד שבועיים, וגם אתה צריך עדיין כספים, כי אתה עוד פעם, תלוי מי אתה מעביר. אני דווקא כן הייתי הולך על התקפה מליברפול. ז'וטה או דרווין, אם יש, מי יש לכם מהם? ליברפול נגד צ'לסי, כן, זה הקפטן אוקיי, שהיית הולך. כן, כן. ואתה אומר, המשחק של אסף, משחק אש, לא, לא המשחק שלך, של טוטנהאם ברנטפורד, לא היית אומר לך, על רישרליסון. אסון, על רישרליסון, אסון בעייתי קצת. רישרליסון, אולי אני אעשה, אתם יודעים, אולי אני אעשה את זה, ואז אני אוכל את הלב בשידור, כמו שקורה לי תמיד עם קפטנים. לך על מנור, שמעתי שהוא משחק נגד ברנטפורד. אמנואל דניס, זה הקפטן שלך. תמיד, נפיר אותו ככה ולערוץ עם זה. מי מקפטן? רישרליסון, אני במחשבות על רישרליסון. אתה מכון? וואלה? כן, בטח אני לא אעשה את זה בסוף, אבל זו המחשבה שלי, אל תקשיבו לי. אוקיי, אז אני אגיד כרגע שהכיוון שלי, הקפטן שלי זה פודן, אבל זה מפחיד. בסיטי זה מאוד מפחיד לקפטן שם שחקן, כי אפשר לנצח שם 5-0 ושעדיין לא תפגע בשום דבר. זה קרה עם פודן עכשיו לא מזמן, נכון? כמה ניצחו והוא לא עשה כלום? כלום. זה יפה. הוא הפספוס שלי בווילד קארד. זה פיל פודן. טוב, האימורים שרציתי שנעשה, אנחנו נשמור אותם לרשתות החברתיות. אנחנו לא רוצים לעשות פה, לספר לכם בדיוק מה יהיה התוצאות של המשחקים. אנחנו רוצים שבכל זאת תצפו ביום רביעי. זה ממש מעניין, יש לכם קרב בעצם. שניכם משדרים משחקים שונים ביום רביעי, ואתם צריכים עכשיו למשוך את המאזינים אליכם. או לזבזפ, או לראות חצי חצי. מעדיף את הצופים, לא רק את המאזינים. כשזה בטלוויזיה. תראו את המשחק של אסף. באמת. תאמין לי, אני... ויתור, איזה רוע, מה זה? תראה מה, תעשה משחק... מנור סולומון בא, משחק... הוא לא משחק אבל, הוא לא משחק! הוא לא משחק, הוא לא נראה לי התחיל להתאמן אפילו, עם הקבוצה. לא, לא, משחק. לא מחזירים אותו למכבי פתח תקווה, שישארו בליגה? הוא יכול לצבור, יש לו חול לזה, עדיין משחק באליפות אפריקה ולחזור לטוטנהאם. אז עם פרידה ממנור מה, אתה שואל אם לראות טוטנהאם ברנטפורד או צ'לסי ליברפול? מה, יש לך איזה משחק שאתה משדר? אם קיפטנתם רישרליסון, תראו טוטנהאם, אם לא תראו ליברפול צ'לסי, לא יודעים מה העניין. זה גם מנור, גם אייבן טוני, גם קפטן, יש שם סיפור, מה זה ליברפול צ'לסי? הוא הרגע אמר לך זה אפס אפס תמיד. אם אתם אוהבים פנטזי, תראו אותי, אם לא, תראו את אסף, זה הכל, אני, זה, מה, מה, ליברפול צ'לסי, מה עוד יש? אני שמח שסגרנו את זה. טוב, אנחנו באמת גם נסכם, אנחנו לא נסכם למחזור אמצע השבוע הזה, חוץ מדי שתשדרו את המשחקים, ואולי אחר כך בסוף טוטנהאם ברנטפורד שרון יעלה. בן, אתה לא טוב בפרדות, אה? הגיע הזמן להגיד, תודה רבה, נתבגש שבוע הבא. הבאתי את ההתחלה לסוף. התחלה לסוף הבאת, כן. חברים, תודה רבה לכם שהזמנתם, שהייתם, שהקשבתם, וראיתם אותנו גם בעמוד היוטיוב של ספורט אחת. עד אז, פעם הבאה, להתראות. וזהו. ביי.